בית הזה פה ברכה והצלחה. אמן. סייעתא דשמיא. אמן. הוא בית אמיתי, שתהיה בו שכינה וקדושה חיים מרצון ולומר. אמן. מצווה גדולה להיות בשמחה, להיות בשמחת עמי. מצווה גדולה. אתה יודע מה יקרה? אתה תמיד תשמח, תגיד הכל לטובה. הוא אומר איך אדם יחיה היום בגן עדן, היום פה, כמו לעתיד לבוא שיהיה משיח צדקנו, איך? שהיום הוא יבין שהכל לטובה. קורה לך משהו לא... סימנו לקבוע מזוזה. מי שבירך אבותינו הקדושים לטוב, משפחת עטיה היקרה, הקדוש ברוך הוא מלא משעות ליבם לטובה, יזכו לברכה והצלחה בכל מעשה ידיהם, יערבו נחת יהודית מכל יוצאי חלציהם, יזכו לשפע, פרנסה, בריאות, רוחניות וגשמיות. נתנו רגע כזה ונתנו רגע כזה, למה? שנדע באמת איך להגיע ואיך ללכת. אברהם, יצחק ויעקב, הוא יברך וישמור את בעלי הבית. מי גר פה? אסתר בת תקלה. אסתר בת תקלה. הקדוש ברוך הוא יזכה אותך שבבית הזה יהיה לך באמת ברכה והצלחה. אמן. שפתחת את הדלת לשיעור תורה, ככה יפתחו לך שערי ברכה והצלחה בכל העניינים. אמן. יהי רצון ולומר אמן. אמן.